התיקון של הגלות זה שאנחנו נחפש את הנקודה הזאת הפנימית של הדבקות, וזה העבודה של תשעת הימים. עכשיו העבודה של תשעת הימים זה העבודה לבוא להגיד לקדוש ברוך הוא, בהתבודדות, בתפילה, לבוא להתבוננות, בהתחלה להתבוננות, ואחר כך גם לדבר עם הקדוש ברוך הוא על הדבר הזה, לשים לב מה באמת חסר לנו, שאדם ישים לב. האדם, אמרנו, מישהו שאל אותנו על מה להתבודד, אמרתי לו, קח דף ועט, תתחיל לרשום. תתחיל לרשום את כל, על מה, אני רוצה להגיד לך, אני רוצה להכתיב לך כמה דברים שאתה תלך להתבודד בשלושת השבועות, בפרט בתשעת הימים. אמר לי, טוב, מה תגיד לי? הביא דף ועט, אמרתי לו, תגיד לי, מה חסר לך? תתחיל להגיד לי את כל החסרונות בחיים שלך. אמר לי, כל חודש 3,500 שקל. אמרתי לו, תרשום א', תכתוב למעלה בצד, בסד, בסייעתא דשמיא, תרשום א', חסר לי 3,500 שקל. מה עם המכונית? שאלתי אותו, הוא אמר, הייתי רוצה מכונית חדשה, יותר טובה כמובן מה שיש לי. אמרתי לו, איזה שנה אתה רוצה? הוא אמר לי, משהו כמו 2012 זה טוב. אמרתי לו, תשמע, אתה הולך בקשר לקדוש ברוך הוא. לך ישר, בקדוש ברוך הוא אין הבדל בין 2012-2014, בקש ישר 2014. אמר לי, טוב, 2014, איזה מכונית לבקש? אמרתי לו, תחליט, יש כמה אפשרויות. מה שאתה אוהב, מה שאתה, מרצדס, BMW, דרך אגב, זה כבר לא, עכשיו לא לבקש, עכשיו בשבוע זה לא לבקש על 2014, חבל. כבר מגיעים המכוניות החדשות, עכשיו בקש על 2015. עשינו רשימה, רשימה דברים, הוא רוצה להגדיל את הדירה, קצת צפוף אצלם בדירה. הוא אמר שאשתו הרבה זמן מבקשת לעשות מרפסת שתהיה כמו חצר. להגדיל את המרפסת שיש שם כמו חצר, שהילדים יוכלו לשחק, שאמרתי, תרשום. תרשום, את כל מה שאתה רוצה תרשום. אמר לי, טוב, עשה רשימה של 8-9 דברים. אמר לי, מה אני עושה עם הרשימה הזאת? אמרתי לו, אתה לוקח את הרשימה הזאת, בימים האלה אתה הולך להתבודד על הרשימה. אתה הולך לשדה, אני יודע שהוא יהודי שמתבודד כל יום, אמרתי לו, אתה הולך לשדה, אתה מוציא את הרשימה מהכיס, אתה אומר, הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים האמיתיים, בפרט עם רבנו, רק אתה מוציא את הרשימה מהכיס, ואתה אומר לקדוש ברוך הוא, באתי לספר לך את החסרונות שלי. הקדוש ברוך הוא, חסר לי 3,500 שקל. חסר לי מרצדס או BMW, תלוי בשיטות, 2015. חסר לי עוד שתי חדרים בבית, להגדיל את המרפסת, השכנים שקצת יהיו יותר רגועים, הילד יותר יצליח בתלמוד תורה, האישה קצת יהיה יותר רגועה. הוא סידר לעצמו גן עדן, גן עדן. אמרתי לו, קראת את כל הרשימה הזאת? עכשיו תגיד לקדוש ברוך הוא, אחרי שקראת את כל הרשימה, תגיד לקדוש ברוך הוא, אבל אני רוצה להגיד לך את האמת לאמיתה. אתה חסר לי, ולא שום דבר מהדברים האלה. האמת לאמיתה שזה חסרונות דמיוניים. כל אלה זה חסרונות של דמיון. כשחסר לנו השורש, נדמה לנו שאנחנו צריכים את כל הדברים האלה. כשלאדם יהודי יש את הקדוש ברוך הוא בתוך הלב, הוא לא צריך לומר את זה, והוא יסתדר גם עם כל מה שיש לו. לא רק שהוא יסתדר עם מה שיש לו, הוא חי בגן עדן עם מה שיש לו. רבנו לימד אותנו יסוד מאוד גדול. מה זה גן עדן? רבנו אומר, גן עדן הרי זה עולם רוחני. עולם רוחני אין לו מקום. אז איפה המקום של גן עדן? אין לו מקום. ברוחניות אין מקום. הרי כל ההגדרה של מקום זה שיש גשמיות, יש כדור הארץ, תל אביב, חולון, ירושלים. שם למעלה אין מקום. רבנו מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. גן עדן זה מציאות במדרגת הלב. זה מקום של הלב. כשהקדוש ברוך הוא מאיר בתוך הלב של האדם, אהבת השם, שמחה, יראת שמיים, יראת הרוממות, אז האדם הוא בגן עדן, זה הגן עדן. לכן אפשר להרגיש גן עדן בעולם הזה. אפשר להרגיש את האור, את הטעם של גן עדן בעולם הזה. העבודה שלנו, אנחנו לא יכולים להכריח את הקדוש ברוך הוא להאיר לנו את האור הזה בתוכנו. זה אור של גאולה, אנחנו לא יכולים להכריח את הקדוש ברוך הוא להאיר את זה. מה אנחנו כן יכולים לעשות? אנחנו, זה העבודה של התשעת הימים, באמת כל השנה, אבל בפרט. עכשיו, כל יום נגיד לקדוש ברוך הוא, זה העניין של תיקון חצות, ביום, בלילה. מה זה חורבן בית המקדש? אנחנו מבקרים על חורבן בית המקדש. חורבן בית המקדש זה להרגיש את החסרון האמיתי שבתוכנו. לבוא להגיד לקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים, תראה, הכנתי לך רשימה. אבל אחרי שקראתי לך את כל הרשימה, אני רוצה להגיד לך, כל הרשימה הזאת זה עם דמיונות. כי אתה, מה שחסר לי באמת זה רק אתה. זה רק הקשר איתך, הקרבה איתך, להרגיש אותך בלב. וזה התיקון של תשעת הימים. כי מכיוון שזה מה שאומר הבך, הם לא חיפשו את הנקודה הזאת, הם לא חיפשו את הדרך הזאת של דבקות בקדוש ברוך הוא. עם ישראל בבית המקדש לא חיפשו את המדרגה הזאת ואת המקום הזה, לכן הקדוש ברוך הוא אמר, אין צורך שיהיה בית מקדש.
כל העניין של בית מקדש זה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. זה כל העניין להשרות את השכינה בתוך עם ישראל. ברגע שאנחנו, יש בית מקדש, אנחנו צריכים לעבוד על זה, אנחנו צריכים, גם בזמן בית המקדש, עם ישראל צריך לחפש את זה. עם ישראל יפסיק לחפש את זה, אומר הבך, מיד יש חורבן וגלות, והשכינה מסתלקת מן הארץ, וכל הצרות והאיסורים באים לעולם. אנחנו צריכים לדעת, כל הצרות וכל האיסורים, זה הכל בא מהנקודה הזאת. זה השורש של הכל. אנחנו, יש לשון, רבנו אריה הקדוש אומר, שאילו היה איתנו אחד שיודע את סוד הכוונות בייחודים העליונים, היה מביא את הגאולה. אנחנו לא יודעים את הייחודים והכוונות העליונות, אנחנו אנשים פשוטים. אנחנו, רבנו מלמד אותנו, שמה אנחנו יכולים לפעול בזה? אנחנו יכולים לפעול בזה שאנחנו מגלים לקדוש ברוך הוא את הצער ואת הכאב שלנו מזה שהוא רחוק וחסר לנו. זה הנקודה שלנו. ובאמת עכשיו הקדוש ברוך הוא לא רוצה מאיתנו יותר. הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו את הנקודה הזאת. הוא כל פעם מעורר אותנו. כל החסרונות שבאים על האדם, כל הצרות שבאים על האדם, כמו הקיצות שהקדוש ברוך הוא עוקץ אותנו. פה זה בממון, פה זה בבית, במשפחה, פה זה הילדים, ההורים, החברים. כל מיני דברים שעוברים עלינו, וזה כמו הקיצות שמצערים אותנו. אנחנו רוצים לדעת מי מצער אותנו. ומי שמצער אותנו זה הקדוש ברוך הוא מצער אותנו. כל זה, כל הצער הזה, זה בשביל שאנחנו נתעורר. נתעורר ונרים את העיניים למעלה ולהגיד לקדוש ברוך הוא. לא שאנחנו מבקשים לך גאולה כדי שלא יהיה לי צרות. אנחנו לא מבקשים גאולה שיהיה לנו כל חודש $10,000 ומרצדס ליד הבית ואיזה וילה. אנחנו מבקשים גאולה כדי להרגיש את הקרבה לקדוש ברוך הוא. שיש את הקרבה לקדוש ברוך הוא, אדם לא צריך את כל הדברים האלה. זה עומק התיקון של תשעת הימים.